תערוכת קוניאקים בעצם ראשונה בישראל נקראת XOXO, על פי אחד מהדירוגים של המשקה, אחד מהדירוגים הגבוהים יותר, ובעצם מאפשרת גם לקהל המקצועי וגם לקהל הרחב מגוון של טעימות בסגנונות הגשה קיימים, גם חדשים, בשילוב בקוקטיילים, וכמובן תחת קורת גג אחת, משהו שלא נעשה בעבר, וזה מגיע מתוך באמת מגמה שאנחנו רואים שמתרחשת לא רק בישראל, אלא בכל העולם לגבי קוניאקים. קוניאק הוא ברנדי ענבים, בעצם שמגיע מאזור ספציפי בצרפת שנקרא קוניאק, על פי זני ענבים מוגדרים. זה בעצם תזקיק ענבים, נורא נורא מוגדר, מכיוון שקיימים המון המון תזקיקים כאלה ואחרים שונים לאותה הגדרה. הוא חייב להגיע מאזור קוניאק, הוא חייב להיות מיוצר אך ורק מהאזורים ומהזנים שמוגדרים שם, ועוד תקנים נוספים שהוא חייב לעמוד בהם. אחד המשפטים היותר מוכרים זה שכל קוניאק הוא ברנדי, אבל לא כל ברנדי הוא קוניאק. אז קודם כל, קוניאק הוא מותג כמו ששמפיין זה מותג. והשינויים שבעצם מתקיימים כרגע בעולם ונעשים, וגם מה שהביא אותנו בעצם לקיים את התערוכה, זה שחברות השיווק וחברות הזיקוק הגיעו למסקנה שהתדמית של החליפה והסיגר לא רלוונטית יותר בדור הצעיר. זאת אומרת שהיום אנחנו נראה גם קוניאק בתוך קוקטיילים, משהו שבעבר היה טאבו, כלומר לערבב משהו שישנו אותו עשרות שנים ולמהול אותו באיזשהו משקה אחר, זה כאילו פגיעה, אבל היום הגישה היא אחרת. איך שהלקוח רוצה, אנחנו נייצר את זה גם עבורו. זה מתבטא בצורות הגשה אחרות. היום בישראל אנחנו רואים ששותים קוניאק בכוסות שט, כוסות צ'ייסר, ממש מקפיצים אותו, כמו וויסקי, טקילה וערק. אבל כשמגיעים מנהלי השיווק והשגרים האזוריים, הם מבינים שזו הדרך לשתות היום של הצעירים. אז אם שותים את זה בצ'ייסר, אם שותים את זה בסניפטר, זה לא משנה. העיקר שנחשפים ושותים, וגם הדור הצעיר נחשף לזה. ברמה המקצועית יותר, מה שאנחנו רואים היום זה גם ייצור של קוניאקים אחרים, עדינים יותר, פחות כבדים, בטעמים שנגישים יותר, כלילים יותר לקהל הצעיר, שלא מעוניין לאו דווקא בקוניאקים של 70, 80 וגם 90 שנה. צעירים נחשפים לזה בטיולים בחול, הם נחשפים לזה במגזינים, בחדשות, דרך מפורסמים. קוניאק עבר שלב חזק של פרסום על ידי ראפרים בארצות הברית למשל, נכנס מוזיקלית, מתגו אותו כמשהו שכן מתאים לאנשים עמידים, אבל לאו דווקא מבוגרים, תקרא להם זקנים אפילו, עם סיגר וחליפה. כלומר, גם להצעיר כביכול את המשקה וגם להנגיש אותו לדור הצעיר. אלה תהליכים שאנחנו רואים שמתקיימים כרגע. לא כולם אוהבים קוניאק, לא כולם אוהבים וויסקי, לא כולם אוהבים וודקה. למזלנו יש הרבה הרבה אפשרויות בשוק הזה, והיום בארץ גם המגוון והמבחר שהיבואנים מאפשרים לנו יותר גדול, יותר נגיש, וגם במחירים יותר נגישים לגמרי. כמה סוגי קוניאק? אין לזה הגבלה. אפשר לערבב כמה סוגים שרוצים, אלפי, עשרות אלפי או מאות אלפי תוויות אפילו. בסופו של דבר אלה ערבובים שונים. לכן ניתן לייצר כמה רק מותגים וכמה תוויות שנרצה. איך בוחרים קוניאק? זו שאלה טובה מאוד. קודם כל, יש כמה בתים מוכרים ומפורסמים ששולטים בשוק כבר במשך הרבה שנים, לא רק בארץ, בכל העולם. בתים כמו רמי מרטן, כמו מרטל, כמו הנסי כמובן, בתים חדשים לעומת זאת, כמו היין שאנחנו מתחילים לראות היום, וכמובן קוניאק מגדלים שמתחיל להיות יותר נפוץ בארץ. יש את הסמכות המקצועית, נקרא לזה המלצר, סומליים יש באותה המסעדה, הברמן שאנחנו יושבים מולו. החומר והתוכן קיים ברשת וקיים במגזינים, ואפשר גם ללמוד אותו. וכן, זה גם ניסוי וטעייה, ללמוד להכיר את התחום הזה, ואחת האפשרויות זה להגיע באמת לתערוכה, לטעום המון המון מותגים תחת קורת גג אחת, ולהבין אולי מה הסגנון שמתאים לכם, צעיר יותר, מבוגר יותר, קלוי יותר, קלוי פחות, מה הסגנון שלכם של קוניאק, XOXO, זה יופי של הזדמנות להבין ולהחליט גם את זה. כולכם מוזמנים לתערוכת הקוניאק הראשונה בישראל, XOXO, היא תיארך ב-1 ו-2 במרץ, בלורנס, ביפו העתיקה, מהשעות 6 עד 12, מוזמנים, תהיה יופי של הפקה.